עאידה תומא סלימאן טוענת שאינתיפאדה היא התקוממות לגיטימית. אני רק רוצה להזכיר לכם שאחמד טיבי אמר שהוא יפיל כל ממשלה שתצא למבצע למיגור הרקטות מעזה. אז בק שיתפה תמונה ובה הצדעה לסמיר קונטרה, מחבל שרוצץ ראש של ילדה בת 4 בפיגוע בנהריה. ואחמד טיבי אמר שביטוי ארץ ישראל זה ביטוי קולוניאליסטי. עאידה תומא סלימאן סירבה להכיר בארגון חמאס כארגון טרור. עאידה תומא סלימאן אמרה כי היא חושבת שחוק השבות הוא חוק שאין בו צורך, חוק מיותר. ימי מבצע חורף חם התראיין טיבי ואמר כי אני מדגיש כי ההתנגדות לכיבוש היא אפשרית, מותרת ויתר על כן היא אחת הזכויות של עמים הנתונים תחת כיבוש, כפי שפעל חיזבאללה וניצח בהתנגדות שלו. ואני שואל אתכם, זה באמת מי שאתם רוצים בממשלה שלכם? היבה יזבק אמרה על בלד שהיא מחזיקה במצפן האיתן שלה פירוק מדינת ישראל ממהותה הציונית והיהודית. פשוט בושה. בריאיון שאיימן עודה העניק לרדיו, הוא סירב לגנות פגיעה של חיילי צה"ל בפיגועי טרור, ואמר שלעם הפלסטיני יש זכות להיאבק נגד הכיבוש בכל דרך אפשרית. אחמד טיבי נאם את נאום השהידים שבו הוא אמר אין ערך נעלה יותר מהשהדה. השהיד הוא פורץ דרך. השהיד מסרטט בדמו את הדרך לשחרור וחירות. עאידה תומא סלימאן ציצה בטוויטר שלה שחיילי צה"ל מרססים חומר לא ידוע לפלסטינים במחסום קלקיליה, בשעה שמי שבאמת עשה את זה היו אנשי השיטור של הרשות הפלסטינית. איימן עודה אמר שחסן נסראללה, מנהיג חיזבאללה, הוא דוגמה ומופת להקרבה ומסירות. זה האיש שאתם רוצים להקים איתו ממשלה? אחמד טיבי טען בפני הנשיא ריבלין, אנחנו בעלי הארץ הזו. חברים, חייבים לשים גבול, חייבים לעצור את הבושה. עם האנשים האלה לא עושים ממשלה.